אתה רוצה אולי לתרום לפרויקט שלנו? אני ניצול שואה, מה אני יכול לתרום לך? מה שמך? שטיינגרט זלמן. נעים מאוד להכיר אותך. אמרו שבלבוקות קיים גטו. אנחנו מהירה קטנה יותר, דונילוביץ', ובגלובוק יש גטו ויש רופאים. הוא לקח אותו לגטו, הגוי, כן, הגוי לקח אותו לגטו והוריד אותו שם, שם היה בית חרושת לאורות ויהודים עבדו שם. הוא הכניס אותו שם והם הכניסו אותו לגטו, היהודים. ובגטו ראה אותו רופא? כן, משה חבס, רופא, והיו פה ארבע כדורים, הרגל כזאת. והרנטגן לא היה, לחפש הכדור לא היה. הוא חתכים פה בזה, ומצא את הכדור. הוא יצא את הכדור וריפא אותו. ואחר כך אני גם באתי לגטו הזה, אבל אני כבר הלכתי ברגל, לבד, בלוויות. בן כמה היית? הייתי בן קרוב ל-18. ומה קרה להורים שלך? כולם בגטו. בגטו הקודם? בגטו הראשון, גטו דונילוביץ'. ולמה ברחתם מהגטו? כי גרמנים כבר, יום שישי, עקבו את הגטו מסביב והתחילו לראות, ואנחנו התאספנו ברחוב הראשי, ושם ממול היה בית לקחת, והיה יהודי עשיר, והיה לו רכוש, ואנחנו פרצנו לתוך החצר שלו, וקפצנו מחדרו, מבית לבית עד שהגענו לאגם. והגענו לאגם, אז הגרמנים כבר באו מקדימה. רדפו אחריכם. כן, עקפו אותם. ומי היו העשרה האלה? חברים? חברים. חברים שלך? יותר מבוגרים. זה שאני סחבתי היה בן 17. ואני הייתי בן 18, אבל כל היתר היו יותר גדולים, בני 24, 5, 3, ככה. וכולם נשארו לשכב. ורק אתם הצלחתם לברוח מהגטו הזה? כן, כן. מה קרה לכל אלה שהיו בגטו? כולם, יש לי 3 אחים ואחות ושתי אחיות. 6 ילדים היינו, ואבא ואמא. ואיסבא וכל המשפחות, כולם שם בגטו. ירו בהם? ירו בהם, כן. מה, בבורות כאלה? במקום חפרו בורות ושמו אותם שם. הייתי שם אחרי המלחמה, עשו גדר מסביב, בור גדול שעקפו אותו. אל תשאר. ואתה התחתנת פה? מה? התחתנת פה בישראל? כן, התחתנתי פה. יש לך נכדים, ילדים? יש לי ילדים, יש לי נכדים. יותר טוב הייתי נשאר עם ההורים, תאמין לי. מה שרים כל החיים? מה? זבל, זבל.